שלום, היום אנחנו נלמד איך בעזרת Touch Glove Kit אנחנו נהפוך כל כפפה לכפפת מגע. לצורך הנושא יש לנו פה את הכפפה שלי ואת חוט התפירה המיוחד שמגיע עם הערכה שניתן לרכוש באתר touchglovekit.com. אני יותר נוח לי לתפור את זה על היד. כל מה שאני עושה, אני מוודא איפה הנקודה שבה אני בדרך כלל נוגע במסך, אני מכניס את המחט בעדינות שלא לדקור אותי, ובכמה תפרים פשוטים אני יוצר עם החוט נקודת מגע ראשונה. מאוד פשוט. מכיוון שהכפפה הזאת היא לא הדוקה על היד שלי, אז אני עושה קצת יותר, מעביר קצת יותר חוט. ניתן גם לעשות את זה בפחות. כל אחד וכמו שאתם רואים, קישורי התפירה שלי הם לא מאוד מאוד גדולים. קצת נמתח, אז אנחנו נחתוך את זה. חשוב שלא תחתכו את זה באזור שבו אמורה לגעת הנקודה במגע. קחו את זה לצד רחוק כדי שהסיבים לא יהרסו את המגע. כאן נשאר לי עוד חלק מההתחלה. נקודה קטנה, בואו ננסה. פשוט וקל. כפי שאתם רואים. זהו, את אותה נקודה אפשר לייצר על אצבעות אחרות. כמו שאמרתי, חשוב לראות שזה יהיה נקודה מקבילה אל הכרית שאיתה אנחנו נוגעים. לשים כמה תפירות, אפשר לעשות את זה על היד, אפשר לעשות מחוץ ליד. תהנו.